הצטרפתי לזחלן הראשון של הגדוד. תפקידנו היה לפרוץ ראשונים מבין החטיבה אל העבר המוצבים. אנחנו מתחילים לנוע. תוך כדי תנועה מדביק אותנו ג'יפ צבאי הזורק חבילה ובניירות מוזבסים איחולי הצלחה של מפקד החטיבה. לוחמי גולני, אם הינתן הפקודה, עלו להרי הגולן והכו באויב. כך קורא מפקד החטיבה בהודעתו לחייליו. חיל האוויר ממשיך בריכוך, והטנקים עוזרים לנו בריכוך עמדות האויב. רעש הפגזים מחריש אוזניים. האויב משיב אש. החבר'ה בזחלם שלנו מתלוצצים. מבקשים מהטנקיסטים להפגיז רק מעט. תשאירו לנו גם כן משהו, הם צועקים ומחייכים. ממשיכים לנוע. סגן משה היושב לידי משמש קצין קישור ארטילרי. הוא יד ימינו של המגד במתן האש, והוא מנחית אש הגונה. סרן פרץ, היושב מולו, טייס לשעבר בחיל האוויר, מתקשר עכשיו עם הטייסים אשר מעלינו, ומסייע להם במציאת היעדים. מפקד החטיבה נע בין זחלם לזחלם, ומחלק הוראות נוספות. במכשיר הקשר שלנו, אנו שומעים ששני מוצבים סמוכים, בחריית ונעמוש, נוקו על ידי אש הטנקים. אנו עולים על מוצב תל חפר. ממשיכים למעלה. הפגזים רועמים מכל עבר. אנחנו מנסים לחתר את תל חפר מכיוון צפון ומתקדמים מערבה. סרן אלכס, הג'ינג'י, שהיה עמנו בזחלם, קופץ עכשיו למטה עם שני קשרים ומסתער אל המוצב כשהוא חשוף לחלוטין. תחת אש מקלעים עזה הוא ממשיך בהסתערותו. פגיעה ישירה בטנק הסורי שנמצא ממולנו. הטנק עולה בלהבה אדירה. למעלה על המוצב, הנמצא אתה במרחק של כ-30 מטרים מאיתנו, אנחנו מזהים חיילים סוריים אחדים המתחילים לנוס. חבריהם ממשיכים עדיין להתנגד וממטירים עלינו אש עזה. תשובתנו מנה הגונה. הדקה הבאה לא זכורה לי היטב. אני מוצא עצמי מחוץ לזחלם. עוד דקה ואני מזהה את הזחלם שלנו במרחק קצר עולה בלהבות. אנחנו תופסים מחסה כי האויב מנסה להמטיר עלינו עכשיו אש מקלעים. כוח של מחלקה מסתער על המוצב. עוד דקה הנמשכת כנצח והנה המוצב בידינו. חוויה נדירה להציץ מבעד לשנביו של המוצב אל עבר שטח ישראל. מתקרב זחלם האוסף פצועים. אני מצטרף לזחלם כדי להגיע למכשיר טלפון ולבשר לכולכם על הצלחתנו. מכשיר ההקלטה שלי נפגע בזחלם. הפצועים מתנהגים כקברים של ממש. נאנקים מכאבים, אך בפיהם, למה זה לא קרה לנו אחרי שידענו כבר טעמו של ניצחון? למה זה קרה כה מוקדם?